אנחנו שמחים להיות שותפים בעשייה הגדולה של הקול היהודי, ושמחים שעוד אנשים יהיו שותפים בזה. מה שמיוחד בקול היהודי זה שבאמצעים דלים מאוד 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 לפי ערך, אנשים מצליחים להשפיע השפעות ברמה הציבורית, משמיעים את קולם וקולם נשמע ומשפיע בדברים המוכחים ממש, למרות שהאמצעים הם קולם כל כך דלים. בעזרת השם נזכה שהאמצעים יתרחבו, ולאין לאין ארוך ההשפעה והקול של הקול היהודי יישמע בגאון ויצליח לפעול פעולות טובות במציאות ממש. שנה טובה ומתוקה.